איפה אתם אנשים, איפה אתם, מה שלומכם? רואה? אנחנו פה. אתם זוכרים את הסרטון הראשון, הכל היה פיקס. שברנו, חברים. שברנו, עבר כמה? שבוע? שבוע, שבוע בדיוק. מראשון לראשון, מרגיש יותר. בשיפוץ, לא כמו בבנייה, יש לנו בלטנים. בואו נספר קצת על הבלטנים. קודם כל אורון, קבלן שיפוצים בבונים בית, קהילת בונים בית, מוזמנים להירשם גם בערוץ וגם באתר, ולמצוא את השם שלו באתר בונים בית. אז מה היה לנו פה? ספר לנו, שבוע. עברנו אופי השיפוץ, קודם כל. אנחנו עושים הריסה מלאה בעצם של הקירות פנים, פינוי של כל הבית, של ריצופים, ובעצם מביאים את הבית למצב של שלד. הבנתי. כאילו היינו בונים בית מחדש, כל התשתיות חדשות, כל הקירות חדשים, כל הגמרים חדשים. וזה לקוח שאנחנו מלווים אותו בבונים בית? כן, מאוד מאוד חשוב כן. לנו. הליווי של בונים בית מאוד נוכח, מאוד מורגש, מאוד חשוב. לגמרי. אז בואו נראה חברים, מה זה שיפוץ? שעברנו, בואו נדבר קצת על בלטמים. אוקיי, בבנייה... כמה דברים שנתקלנו בהם בשבוע האחרון רק. בדיוק, רק בוא נראה. רק בשבוע האחרון. אז נתחיל. דבר ראשון יש לנו פה, התחלנו לפרק פה. אפשר לראות את הקו חיתוך שעשינו כדי להוריד את החתיכה הזאת. נכון. וגילינו שפה יש לנו עמוד, רואים את זה פה. אופס עלך! אז ברגע שנתקלים בבטון, דבר ראשון עוצרים כמובן, ומתייעצים עם הקונסטרוקטור. כי אין פה תוכניות, לא היו תוכניות הנדסה לבית הזה. כן, יש לנו בעיה בישראל, אף אחד לא שומר תוכניות קונסטרוקציה, הוועדות בעצם לא אוספות את התוכניות קונסטרוקציה. אם בעלי הבית לא במקרה שמרו אותם, ואם הם קנו אותם ממישהו אחר, אז לך תחפש את זה כבר. אז תוכניות הדריכלות זה בדרך כלל משהו שיש כן בוועדה, אבל הוועדה בישראל לא שומרת תוכניות קונסטרוקציה. אם בעל הבית לא שמר, אין. אז עשינו בדיקה, בדקנו בבית, והעמוד הזה ככה נפטר מעינינו. כן. ועכשיו צריכים את המהנדס כדי שיחליט מה עושים פה. כן, כי אי אפשר אם מורידים, אם מחזקים, אם משנים את הדריכלות, כי פה יש בעצם מעבר שאמור להיות לחדר החדש שיהיה פה בעתיד. וזה בלטם שלא תומחר. לא. לא, לא תומחר. לדוגמה. כן. מה עוד יש לנו פה שהפתיע אותנו? כבר לא רואים את זה, אבל בכל האזור הזה, שאתם רואים פה את, בעצם את הפירוקים ואת הרצפה שהתחלנו לפרק גם, את האזור של הרצפה, חלק מהקירות משאירים דרך אגב. כן. קירות שהם נשארים בבנייה החדשה, אז משאירים אותם עד כמה שאפשר. אז אנחנו מבצעים חיתוך נקי, ומשאירים אותם, כי הם פשוט אחרי זה מוסיפים להם את הקיר החדש. אוקיי. אני רואה בלוקי איתונג בפנים. נכון. דרך כלל פה בכלל יש שילוב, חלק בלוק איתונג, חלק בלוק שחור. כן. בסדר. פה כל האזור הזה שאתם רואים, מעל המקלחות והשירותים הישנים, וכל המסדרון הזה הייתה הנמכה לצורך מיזוג אוויר. המיזוג מרכזי, מה שהיום כבר אין לנו כל כך. נכון, אנחנו תמחרנו זה כגבס או גבס רביץ. גבס או רביץ, כן. ופתאום... גילים שיש פה 10 סנטימטר בטון מזוין. תענוג. אז כן, זו ההתמודדות, רק יומיים עבודה על זה, שמשהו שהיה אמור להיות כמה שעות עבודה. לגמרי. עכשיו יאמר לזכותך, ואני מחמיא לך, באמת, לקחנו את זה עלינו, את הדבר הזה. כן. וקבלן אחר יכל בקלות להגיד חבר'ה. נכון. אז אני חושב שבשיפוץ בסדר גודל כזה, גם אתה יודע, יש את הסעיף הזה שאנחנו חותמים עליו, הקבלן ראה ומכיר את הפרויקט. כן, אבל אתה יודע, אבל קבלן שהוא לא זה, יכול חופשי להגיד, חבר'ה, לא ראיתי מה לא ראיתי, אבל... תוספות זה משהו אחד, אבל זה לא נעים להתחיל להיכנס ללקוח, הוא הלקוח לא יודע גם. אז עכשיו, רק התחלת, אתה כבר מתחיל להגיד לו, פה תוספת, פה תוספת, פה לא ידעתי, פה לא ידעתי, אז מה אתה יודע? אז אנחנו מעדיפים איפה שאפשר. לקחת על עצמנו קצת, ללכת לקראת, כן, זה בסדר. אוקיי, אז שברנו פה, בלוקים, עמוד צץ לנו, הנמכה צצה לנו. כן. כרגע אלו הפתעות, בשבירות. בשבירות, כן. יש לנו הפתעות בתחומים אחרים, שקשורים לתכנון. כן, בסדר. זה תוך כדי, רק תוך כדי שיפוץ, מגלים את הדברים האלה. בסדר, אז מה צפוי לנו פה? שבירות שבוע? שבועיים סך הכל פירו, בוא נקרא לזה שלב ההריסה. אוקיי. הרבה רעש. הרבה רעש, כן. השכנים, חייב להגיד שהשכנים פה פגז. מדהימים. זה גם, איזה כיף. השכנים פה, אנחנו מעדכנים אותם. יש לנו פה גם שרבול ששמנו. כן, כמובן. נראה להם את זה. מכולות מתחלפות פה על בסיס יומיומי. כן. בין מכולה לשתיים ביום. השכנים פה אחלה, אנחנו מעדכנים אותם בכל מה שמתרחש, והם בינתיים לא אמרו כלום, למרות שאנחנו עושים להם הרבה מאוד רעש. כן. מה עוד נשאר לנו לשבור ולפנות? לפנות את כל הרצפה ואת כל החומר. בעצם אנחנו מביאים את הבית, כמו שאמרתי, למצב של בטון. גם את החול? הכל יוצא. הכל יוצא. הכל יוצא.
נקי, אנחנו, אתם תראו את זה... משאירים שלד. משאירים שלד. אתם תראו לפני שלב התחלת תשתיות שהבית נקי. אוקיי. אנחנו בעצם, כן, נקים את הבית. עובדים שלב שלב. אז כפי שדיברנו בסרטון הראשון, בשיפוץ, אם מתחילים שיפוץ גדול, חשוב, אחד, בדיקות שקיפות על הרס, לראות איפה יש לנו עמודים בבית. לא תמיד מגלים הכל ב-100%, כן, אבל... כן, בוא נגיד, זה בטוח לא מזיק. בדיוק, ומדידות. כן. זה דיברנו בסרטון הקודם. ויש לנו פה עוד כמה זמן הריסות, פחות או יותר. השבוע. השבוע מסיימים. השבוע שתוך כדי אנחנו דרך אגב מתחילים מחנות לממד. יש פה ביום רביעי הריסות מעניינות יותר. אנחנו... מה יש לנו ביום רביעי? או, יפה. זה בעצם הממד שבנו השכנים מלמטה. אנחנו נמצאים בקומה שנייה, למי שלא יודע. פה איתום מפרקים אותו כמובן. כן, מפרקים את האיתום. בעצם מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו נכנסים עכשיו לאירוע צפוף של בלי גשמים. Okay. מיום שלישי אנחנו בעצם מתחילים פה עבודה על הממד החדש. שזה אומר קודם כל להכין את השטח, אנחנו מפרקים את האיתום, כמובן מנקזים את כל המים האלו שלא מתנקזים okay. כרגע. מנסרים את החומות. הניסור הזה זה גם משהו שצריך לעשות באופן מאוד מקצועי, מאוד מאוד מבוקר, זה עבודה צמודה עם הנוף כל היום. לגמרי, זה... מתי באיזה יום אתה עושה את זה? ברביעי זה קורה. ברביעי. יש פה ניסור מקצועי, זה דיסקים של יותר ממטר קוטר שמנסרים עבודה של... כן, ראינו את זה כבר, של... רק מי שיודע לעשות את זה בצורה מקצועי, כן. אנחנו בעצם שולפים פה סגמנטים של כל אחד, הוא הולך לשקול כמה מאות קילוגרמים. עם הנוף, ישר למחולה. חותכים אותם לחתיכות קטנות, נכון? כן, חתיכות של בערך מטר על מטר. זה מה שאנחנו יודעים לעבוד איתו, המנוף. אוקיי. ואנחנו נעשה איתום זמני, מיד אחרי שנחשוף את כל השטח, אחרי ניסורים, אחרי הכל. אנחנו נעשה, בגלל שאנחנו בחורף, אנחנו נעשה פה איתום זמני, איתום צמנטי, שהבטון החדש יודע להתחבר אליו גם, הוא לא מייצר ניתוק ביציקה. וכדי לא לחשוף את הקומה מתחת, לרטיבויות במהלך העבודה. אוקיי. כי אנחנו משערים שיהיה עוד גשם לפני שנסיים את הבנייה של הממד ואת כל היציקות. סביר להניח. אז אנחנו עושים איתום זמני, זה לא איתום מלא ולא מושלם, אבל זה המינימום שאנחנו יכולים לעשות. והמקסימום גם. ומתחילים את הפסנות ממד. כן, ביום ראשון עוד שבוע בדיוק. זה ממד קטן יחסית. זה ממד, אתה יודע, 3-3-9 מטר, כן. מעולה, זה קורה שבוע הבא? כן. וכמובן... השבוע הניסור, ושבוע בתחילת עבודה על הממד. ויש לנו כל הפינויים של הריצוף פה. כן, זה הכל קורה תוך כדי, אנחנו פה ב... כן. בדיוק. בסדר גמור, אז אנחנו נבקר פה ביום רביעי גם. אחלה. נצלם את זה, ויש לכם בהצלחה. נתקן את כל הבלטמים שיש לנו פה. עד אז אולי, נקבל תשובות. לגמרי. וזהו, טוב, תעקבו אחרינו חברים כאן בערוץ, ובאתר בונים בית ובכלל. רון, תודה רבה. ביי, תודה.